שכולם יודעים, בכל מיני שיטות, שיש רישומים מהילדות, וכל מיני כאבים שכולנו סוחבים מהילדות, ויש לנו כוחות שאנחנו רוצים לחזור אליהם, ואין בזה כביכול שום חידוש. אבל החידוש הוא, בעיקר בעיניי, זה איך באמת אני אוכל להשתמש ברעיונות האלה שהם יוכלו לעזור לי. הרי כל העניין זה הלב, אפשר לדעת כל מיני דברים, לדעת כל מיני ידיעות, והמרחק בין הידיעות לבין הרגשת הלב יכול להיות מאוד גדול לפעמים. אז אני חושבת שהלימוד הזה מאפשר שהלב יתעורר לחיים, והלב הוא העיקר. גם לך מגיע ללמוד ימימה. לחצי כאן והתחילי עכשיו.